הכל רשום והרשות נתונה בדרך בה אתם הולכים. כוח הבחירה בידיכם לברוא ברואים וליצור עולמות מאוחדים היוצרים וניצבים איתן בתוך המציאות. הכוח בידיכם. איננו אומרים זאת כדי לנחם או להציל חוכמה יתרה, אלא כדי להבין את התהליך הרצוי והמצוי. כל קיים ומתקיים, כל האפשרויות ניתנו בידיכם לעשות תיקון עולם עבור הקולקטיב אליו אתם משתייכים, לברוא מחדש את מציאות עולמכם כעם וכיחיד, כחברה וכשלטון, תהליך בו תרפאו את העוולות והכאב שנצברו בתוך אדמת הארץ. תיצרו ריפוי בכל העולמות המתקיימים בכל הרבדים בו זמנית. אין זה נוגע רק למציאות שלכם, אלא תיקון המשלים ועובר בכל שרשרת החוויות שהתקיימו בתוך המציאות בארץ ישראל. זה הזמן וזו השעה להביא את הפיוס ולהביא את ההבנה, ליצור אחדות, למגר את השנאה ואת הפיצול, ולחוות את האהבה הכוללת המתקיימת בכם. יש בכם אהבה גדולה, תנו לה לפרוץ ולהתקיים. תהליך שבו אתם חווים את עצמכם כיום נברא כדי ליצור מתוך ההקצנה את האחווה והשלום. עליכם להאמין בתהליך ולהבין כי בתוך כאוס העוטף אתכם תיוולדו מחדש לתוך מציאות מחודשת אותה תיצרו כמדינה, כעם, עם אחווה ושלום אחד לשני, מתוך ההבנה, מתוך ההכלה. לכם להמשיך להאמין בטוב, למרות כל אשר סובב אתכם. לדעת כי תהליך זה הוא תהליך של לידה מחדש, בתוך ההתכתבות היומית המתקיימת בכם. זהו תיקון עולם, לא רק עבורכם, אלא עבור העם אליו אתם משתייכים ועבור האנושות כולה. תמיד בתוך התיקונים ישנם השיעורים שעולים ומתגברים, אותם אתם חווים כיום. אך מנגד תראו את הפתיחות ואת האחדות שיצרתם בכם. לאט לאט אחדות זאת תתפשט ותתרחב, ותמצא את הערוצים הנכונים ליצור בכם עם אחד, באחדות מלאה, בקבלה מלאה של השוני בכם, בהבנה של הצרכים אחד של השני, מתוך ההתחשבות ומתוך הכיתוב שקורה כיום, אתם תלמדו להכיר אחד השני ולהיפתח. ולהבין כי אתם אחד.
אינכם יכולים להתקיים אחרת. לימדו לסלוח, לימדו להקשיב ולקבל. עליכם להיות בשלווה פנימית ולא לערער את החוויה הפנימית שלכם מתוך המציאות החיצונית. תנו לה להתקיים. תנו לה להגיע למיצוי אליה היא צריכה לשאוף. מציאות עוד תלך. תחמיר ותקצין והקושי יגבר מסביב. אלה הם חבלי הלידה שלכם, לברוא בכם עולם חדש ומתוקן יותר. אל תפחדו, אל תתעלמו מהחיים מסביב. פשוט תנו לדברים להיות. השתמשו בכלים שלכם להגן על המציאות החיצונית ותנו לה להתכתב ולהתקיים עם החיים הארציים עד שתמצה את הדין ועד שתמצא את דרכה הנעלה ביותר. זהו השיעור שלכם כיחיד וכעם, תיקון עולם עבורכם. היו ברוכים בדרככם ועשו טוב. האמינו בדרך הנעלה. הרפו מהפחד. קבלו את התהליך במלואו. ויהיו שלווים בתוך המציאות מתכתבת והקורסת סביבכם. היו ברוכים. כל הזמן הם חוזרים על זה שלא סתם קיבלנו את הידע עד היום ואת הכלים שלנו עד היום ואנחנו צריכים להשתמש בהם. אנחנו לא צריכים להתעלם מהמציאות החיצונית אבל גם לא להישאב לתוכה. לצפות בעולם מסביבנו, בכאוס הגדל ומתעצם וליצור הגנה אנרגטית מסביב לתהליך. להאמין כי זה חלק מהייעוד שלנו כאן, בתוך העולם הזה, בתוך הזמן הזה, בתוך החיים האלה שנבראנו לתוכם. היו ברוכים. קחו לכם את הזמן, קבל את המסרים שלכם אם הם עוד עדיין מתקיימים. כשתסיימו תספרו מאחת עד חמש, תפקחו עיניים, תחזרו לכאן ועכשיו. היו ברוכים.